ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. לפני כשנתיים, קצת אחרי ששוטרים הרגו את אהוביה סנדק, הנוער פה החליט לעשות איזה מעשה. משהו ככה, משהו חיובי, כנגד צריך קצת אור, כמול השחור. והחליטו לנטוע משתן, משתן עצי פרי. אהוביה מתקשר כמובן גם לאהוביה את הבן. שאתה הבן שלו? אהוביה, אז בעצם המקום הזה הוא לזכר שני אהוביה? מצד אירועים מאוד קשים, אנחנו גם זוכים לדברים מאוד מאוד טובים. להגיע היום לכאן, לפני שבת, לפני כניסת שבת, אחרי שראיתי את החורבן וההרס בכרם של משפחת בן אליהו, אין מתאים יותר עבורם ישראל מאשר לשתול פה מחדש. כשנרצח אהוביה, התחלתי להבין את הסיפור. זאת אומרת, אני קלטתי את העולם הזה של ארץ ישראל ותורת ישראל באופן הרבה יותר עמוק ויותר אמיתי. לא יכלתי להישאר כאילו לכאורה אדיש. אז פעם נראה לי זה היה איזה חופש. אמרנו נבוא פה ואתם הילדים, ולא היה פה כלום. כאילו היה פה, הערבים היו רואים עד למעלה, ברמה כזאת. מה, יום אחד ירדתם עם הכוש, באתם לפה? כן, התחלנו לסדר טרסות, זה מה שעשינו. לבד, ככה, שניכם? לא, עוד כמה ילדים, ילדים קטנים בעיקר. ילדים קטנים זה הכוח. הבאנו, כן, הרבה ילדים קטנים שחם, רצו לבוא ולעזור כזה. אז אלבנו אותם כזה, כל הזמן כזה, יאללה, קדימה בואו, זה. ואז עכשיו כאילו הם באים לפה לבד. כן. אז אתם המבוגרים האחראים, אתם אומרים, מי שעושה את העבודה זה פה הילדים. רגע, אלו? הלוחמים שלנו. אתה באת לפה איתם כשהם עבדו? כן? פעם היינו פחדים כאילו להסתובב פה. כאילו היינו כל הזמן, היה מישהו פה שעמד וכאילו מסתכל שאף ערבי לא מגיע ברמה כזאת. היינו מסתכלים אבנים, אחד כאילו עומד פה למעלה מסתכל, ואחד כל השאר מסתכלים אבנים. היינו ממש כאילו לחוצים, זה מצחיק לחשוב על זה עכשיו. עכשיו אנחנו מסתובבים שם, והערים שם, ומישהו לא מעניין אותנו בכלל. גם מצפה עכשיו, כשחבר'ה רגבים מהגולן הרימו. במצפה? כן, בעזרת השם נעשה גם בו מצפה, נעשה גם בהר הזה מצפה. נגיע עד לאקרבה מהצד השני, יש את אור חיים, יש את אביתר מהצד שלי, אנחנו נבוא מהצד פה.